מה קורה חברים יקרים, כאן זיגזג זונג מהאולפן החיים של זיגי, ואנחנו בעוד סרטון פורטנייט באטל רויאל מבית היוצר זיגזג זונג. והיום בסרטון זיגי השופט מחלק כרטיסים אדומים לשחקני הפורטנייט. המטרה של היום היא להגיע לפחות ל-1000 לייקים, אז אל תשכחו לתת לייק, סאב ולפרגן בפעמון. צפייה מהנה תותחים. לא יכולתי לקבל איזה פאמפ, משהו, בלגנים. איזה נבחרת אני אוהב? אין לי נבחרת מסוימת כאילו שאני אוהב. סתם אני שובר את זה. מה? שברו שם את כל הבית כפרה. היי כפרה. מה הוא עושה? היו פה. היא מלא. נו. איפה הוא? אוי, לא! בום! פאק יו! יאיר, תודה רבה על הסאב, יא תותח! יא תותחון, יא תותחון! למה להחליף? עוד פעם, מה זה שם? לא נראה לי כבר כמה כיסא אני צריך לקנות חדש. פשוט שבור, מסריח, כיסא גרוע, לא כיסא גיימינג גם. בוא נפתיע אותו, נלך מצד שהוא לא רואה אותו. מה לפוניל? זה לא הוא אבל. מישהו ירה עליו עכשיו. בכיף. איפה עמית? איפה אתה כפרה אליך? אתה לא יום חיכיתי לך.
תסתכלו. זה סתם, אני יודע שזה נגר, אבל סתם הראיתי לכם את השיטה פשוט. לא, אני נוגע בזון, אני נוגע בזון. גרין סקרין? זה כי זה לא גרין סקרין, זה בלו סקרין. אחי, יקר אתה. ביי. See you later, bitches. בוא נחליף כאפה. יאללה, עושים מהר, יש על זה סרטון. יש הכל בתיאור, כל הסרטונים המיוחדים. אין לי בכלל כדורים לזה. נלך אליו קודם. רוני ועמי, תודה רבה על סאבים. פייזו TSM, אין לי שמץ. יש לי את השלד? לא, אין לי את השלד. יש לי רק את הזומבית. מה, ברצינות? יאו, אפס HP. בסדר, אני יודע שאתה שענו, אבל אני רוצה להרוג אותו קודם, ואז אני אשחק איתך, יא טמבל. אתה אח יקר. כרטיס אדום! חוצפן! כרטיס אדום, על חוצפת יתר, לשופט. נו, תסתכלו איפה זה, בונה לי את זה. חוצפן. פעם באה שילך לשחקן, לא לשופט. שופט בפורטנייט, נראה לו שהוא מתקרב אליי בכלל. חוצפן, נודר נדרים, חוצפן. אתה גם חוצפן, אתה תמות. חוצפן. אני אומר לכם, כולם פה חוצפנים. חוצפנים אש. אני עכשיו הולך לעלות אליו. אתה יכול לעשות את השיטה של הבנייה? אני לא פרפקט בה, אוקיי? זה פשוט ככה, תסתכלו, זה ככה, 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 כן, זה לא יוצא תמיד. גם לפעמים לא בונה לי, אז זה הקטע. הבאתם בערך. אני גם לא פרפקט איתה, זה קשה, היא קשה השיטה הזאת. כרטיס אדום! כרטיס אדום! אני אומר לכם, כל הכרטיסים האלה זה אמת, זה לא... הם ניסו לעבוד עליהם שהם פצועים, סבבה? הם רצו פנדל, אבל בסוף הם הבינו שזה לא הגיוני לעבוד עליי. מה ישמעו לי מייק? או!
זה אנחנו אוהבים. בואו, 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 בוא. הבנתי עכשיו מה אנחנו צריכים לעשות. השופט צריך להתחפש לאדמה מה. שנייה, השופט יתחפש לאדמה מה, ויתחיל חורר עם הזיק חורר. יאללה, עכשיו הבנו את המטרה שלנו. איפה הבן אדם רק? חבר'ה, כל מי שפה תפרגנו בלייקים, בסאבים, תפרגנו, מה לו? זאת אומרת, תודה רבה על הסאבי, תודה. טוב. עכשיו אני אשים אחד פה. או יא, ביצ'יס! אין לי שמץ, איפה הבן אדם? נשבע לכם, נודר נדרים. אני מה נודרים. שמץ, איפה הבן אדם? מתין... שמעתי אותו? נראה לי ששמעתי אותו באמא שלי. שמעתי אותו! איזה חוצפן. פאן! כרטיס אדום, חברים יקרים, כל מי שפה מוזמן לתת בלייק בסאב לפרגן בפעמון. איזי פאקינג פיזי, ג'י ג'י! דיינג!